אני כרגע סבתא במשרה חלקית, ויש לי 5 ילדים. ישנו כרגיל, ופתאום שם בערך ב6:15, משהו כזה, 6:20, שמענו מטח רציני של זה. ויש לי בן שהוא כרגע, שהוא בא לבקר אותנו, פשוט בא לבקר אותנו מהנובר, והוא ישן ביחידה שאין בה ממ"ד. ואני התעוררתי, זה היה מטח יותר כבד ממה שכבר הייתי רגילה, ואני אומרת לבעלי, הבן שלנו, הוא ביחידה, אין ממ"ד שם, צריך ללכת אליו, לרוץ אליו. אמרתי, מהר ניכנס לממ"ד וזה. ונכנסנו לממ"ד, והיה איזו הפוגה קטנה או משהו כזה, וראיתי שהוא מאוד מבוהל. אז חשבתי שבהנובר היה סבבה כזה, אז אמרתי, תרגיע, סיני, היינו כבר, טוב, אמרתי כבר את השם, בלי שליטה. אמרתי, היינו כבר בסבבים האלה, תרגיע, זה לא זה. הוא אומר לי, אמא, זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר. אני שומע פה בומים, זה RPG. אמרתי לו, הנה, יש לנו כל הזמן צבא, מתאמנים פה כל הזמן, זה לא הגיוני בזה. הוא אומר לי, אמא, כנסי לממ"ד. בקיצור, נכנסנו ויצאנו, הוא לא נתן לנו לצאת. הוא אומר, מה, יש לכם משאלת מוות? עד כדי כך. אני אומרת לו, תרגיע, זה לא, אנחנו היינו בהכחשה. והבעל שלי יצא, ובערך בסביבות 7-8, מכין לו סלט. אני אומרת לו, ממתי אתה מכין סלט לבן שלך? תמיד זה התפקיד שלי, הוא יאכל מה שיש. עכשיו זה לא הזמן להכין סלט, מה שיש, יש. בקיצור, הבן שלי בא, מושך אותו בכוח, הוא אומר, תעזוב, מה אתה, עוד מעט גם תרביץ לי? עד כדי כך זה היה, משך אותו בכוח. הוא אומר, תגידי, אתה רוצה שאני אגיד אחריך קדיש? עד כדי כך זה היה. ואז הוא הכניס אותנו, וכעבור כמה זמן הוא יוצא קצת עם קליטה, והוא אומר, תראה. והידיעה שגיל טסה נהרג, ולא מוצאים גם את הבן. גיל טסה נהרג, מבחינתי גיל טסה נהרג, הוא היה רבש"ץ אצלנו. לאט לאט מגיעים טפטופים, מבקשים עזרה, אנשים שומעים מחבלים. סבין אמרה שלא מצילים וזה, ואני השתגעתי מזה. מה זה לא לתת עזרה? משהו לא הסתדר לי, אבל עדיין לא האמנתי שזה אמיתי. אנחנו התחלנו לקלוט משהו, אבל לא את הממדים באמת. ואני יוצאת החוצה, ואני לא רואה אף נפש חיה, ואז ירד לי הסימון. באמת יצאנו בערך בסביבות 9:30. זאת אומרת, עכשיו מהר, תכניס את הכל, כי לא נגמר. כי שום דבר לא נגמר. הוא הבין, אנחנו לא הבנו. יש לנו כביש עוקף, והוא אומר, בעלי יודע את הדרך הזאת, וכשיצאנו, באמת לא ראינו כלום, כי היה חושך. לא הסתכלתי שמאלה, לא הסתכלתי ימינה, ידענו שאנחנו יכולים להתפרד, אין כיתת חיילים, שום דבר לא ראינו, אפילו חיילים. ואז באמת אני רוצה להגיד לך שאני הרגשתי באותם הרגעים כמו בשואה. עכשיו, הקטע שממש שבר אותי, זה שהגענו למעלה החמישה, ובא השכן שלי. וקודם כל, הוא היה מבסוט לראות שאנחנו בחיים. אז הוא אומר, מה, אתם בחיים? היינו בטוחים שאתם לא בחיים.